אבא, אולי ניסע לאנשהו, נמאס להיות בבית. מה רע בבית? בית זה אחלה. אולי נלך לקניון? לא, נו, בטח מפוצץ שם. אולי הבאולינג? זה לא מתאים לירדן וליאור. אולי נלך לאיזה מעיין? לא, נו, תמיד קר לי במים. אולי לים? כל הבית יתמלא בחול. אולי נסע לאש בפארק? אין לי כוח לנפנף. אז תביא את המנגלגז. אין לי כוח לסחוב. ולמה אתם פונים אליי? תפנו לאמא. אמא עסוקה. אמא עסוקה. אולי מסעדה חלבית? אני בשרי. אז למסעדה בשרית. אמא לא אוהבת בשרי. סבבה לי בשרי. היא שכחה שהיא לא אוהבת בשרי. אולי נלך לאפולוניה? זה עולה כסף. אז למערות בג'וברין? זה עולה כסף. למערת הנטיפים? זה עולה כסף. להרודיון? זה עולה כסף. נו הבא. אני מסכים לטייל למקום אחד. יש! לאיפה? לטייל למקרר להביא פחית. נו אבא, גם פחית עולה כסף ובכל זאת אתה קנית. אבל כל המקומות האלה, א', לא טעימים כמו פחית, ב', עולים הרבה יותר מפחית. האמת שהם לא יעלו לנו כסף בכלל. וואלה, למה? כי עשינו מנוי לפנימה ואותיות וילדים, וקיבלנו מנוי מטמון משפחתי חינם. וואי, מבצע מטורף. יאללה, הולכים לטייל. בא לי לטייל בחזרה לספה. מצטרפים למנוי המשולב והמשתלם ומקבלים בכל חודש 4 מגזינים. מגזין פנימה, 2 מגזין אותיות וילדים ומגזין מדע וטבע. אז למה אתם מחכים? הצטרפו עכשיו וקבלו מנוי מטמון משפחתי מתנה לשנה. חפשו מגזין פנימה או לחצו כאן.